טוב, אז אנחנו היום נשחק מרדר. מי שרוצה יכול לבקש חברות. וזהו. בואו נחפש את המשחקים. חשוב לי לדבר במוזיאף, ואני אומרת עכשיו. ואם אתם רוצים מדריך לעריכה, אז תבקשו. ואגב, תרשמו לערוצים בכם מדריך. כי בלי הרשמה, אז אין מדריך. סורי. סליחה. בא לי לקנות את הרובה חיטים הזה כבר. יואו, רציתי שבנג אחד לטובים. יאללה. מה זה? אוקיי. מצאתי מקום שבו. מי שרוצה בינתיים לדבר איתי? צ'אט. כאילו לצ'אט. ומי שאמר, מי שנרשם, שירשום סיימתי ונרשמתי כמנוי. מלא. למה זה מרגיש כאילו המרדר מאחוריי? נראה לי חושבת שאני המרדר. יואו, נצחו. יפי. וואו, מה נעשה? טרייד? מי שבא לו, מי שלא בא לו, שלא יוצא. יאללה. מה זה, אף אחד פה לא רוצה טרייד. שרת של מעצבנים. בוא נראה מה תוציא לי. תביאו אותה להשים, אז אני לא אשים. וואי, אם הילדה הזאת היא מרדר, אני... לא! למה אבל? לא רוצה, אני רואה בזה, אמא, מה זה עכשיו? לא, זה לא רבה. בוא נרקוד בינתיים. מי רוצח? מי שדרס ונעלם, מי מתעורר, מי נרדם. ירם, חבר, מי שמקסים, מי שיודע. חלב, נשמע יום מינה. רוצים מפגש מעריצים? אחרי הסרטון השלישי שאני אוציא, כי אני מקווה מאוד להערכה, כי זה הסרטון הראשון שלי. וזהו. מחכה שיגמר המשחק. מרדר קקה. יואו, ניצח. מה אני אגיד?
מבאס. אני ושרונה. בננה בננה. כל פשמנה. לא כתוב בננה. מה אתם מעדיפים את זה או את זה? מה זה בא לי טריידים אבל? יש לי טריידים עצמי. אותו דבר. כן, נראה לי שנתחבק, לא בא לי להתחבק פה. רוצה להתחבק פה. וואו, פה זה מקום טוב. איפה לינוי? הנה לינוי. סתם. טוב, בוא נסתכל בינתיים מה שיש פה. נקלט מהמר... דר. ילדה עופים פה. מלא. ילדה טובה, לא פסת. ילדה רעה, מתחצפת. אתה לא מבין מה אני אומרת? לא, אתה לא מגיע לי. אתה לא מבין מה אני אומרת? אז זה בחור כבר. תקשיבו, המשחק המכור עליי זה רובלוקס. סמל עליכום. איזה פחד. היא לא קלטה אותי בכלל. רגע, מה? יש לי שרשרת? שמתי לב. טוב, נבדוק את זה אחר כך. נודרת בקטת. אתה לא מגיע לי לדרת. אתה לא מבין מה אני אומרת? אז זה מה. כל המפות האלה משעממות רצח. ואת זה אני גם מסובבת, וגם את זה, וואו, זה המקום השנוא עליי. נולדה, אני גברת, חייתי סקין יפה, סתם, אני לא פינקמי, אני לא פינקמי. וואו, רק אני חשבתי על זה. בעצם בא לי את זה, כן. אבל אני לא רוצה את זה. לא, עזבו אותי, אני לא רוצה. לא בא לי. מה זה, יש לי פתח? וואו. אני לא מאמינה שאני מרדר. טוב שלי. פיו. נו תמותי.
אתה תמות, אני מגירה אותך. די, הוא מפחיד אותי, אני לא רוצה, די, הוא מפחיד אותי. לא בא לי. לא, זה קרוב. טוב, לא נורא חבר'ה, בואו החלק 2 ותדרגו קצת את העריכה, מה אני אגיד לכם. ביי.